שלום לכולם ושלום לכל מי שמנית ורשום לערוץ שלי ביוטיוב. לחיים ולברוכת. אז ההתוועדות הזאת זה התוועדות מאוד מיוחדת. למה? כי זה התוועדות יולד שלי, אמא של הרבי הקודם של חב"ד, רבי יוסף יצחק. הרבי הריאס שביום שבת הזה היה לו את ההילולה שלו. אז עכשיו זה ההילולה גם שלמת שלו. ולכבוד זה אז הוא כתב את החלק השני של מיימר בון של לגוני, שכל מי שרוצה לראות את זה אז הוא בשמחה, הוא מוזמן בשמחה להיכנס ולעשות לייק וסאב, וכמובן להירשם לבית חב"ד ולקבל עוד עדכונים על עוד התוועדויות ושיעורים כאלו. אז כמו שאמרנו, זה היולד של אמא של הרבי הריאס. האישה של הרבי הסב. ובעצם אנחנו כרגע, אנחנו כבר אתמול כבר גמרנו את יום קבלת הנשיאות, וכמובן את יום ההילולה של הרבי הריאס, ולכבוד זה גם עשינו התוועדויות. וכמו שאמרנו בהתוועדויות הקודמות, שיש פעמים שיוצבת הוא בפרשת בו, ויש פעמים גם כן שבפרשת בשלח. אבל השבוע זה היה גם זה וגם זה. וכמו שאמרנו בהתוועדויות הקודמות, אמרנו שכתוב בפרשת בשלח, ובני ישראל הולכים ביד רמה. ואונקלוס מתרגם את זה כמובן בריש גלי. והרבי אומר
שברנט גלי זה גם פסלות גם רבי ישראל בעל שם טוב וגם רבי שמעון בר יוחאי וגם אריזל וגם כן רבי אריאל ונלמד את היום יום של התאריך שלנו. מענה השמח צדק לאדוני ונקני מורי ורבי המערן בהיותו כבן שבע. החסד ויתרון המעלה אשר אלוקים עשה את האדם יצר להיות הולך בקומה תקופה שגם מתי שהוא הולך על האדמה אז מכל מקום הוא רואה את השמיים, לא כמו מישהו שהולך על ארבע שהוא רואה רק את האדמה. אז בעצם הרבי אומר את זה בהרבה שיחות שכתוב מקודם הקראנו את זה שכתוב בפרשה שלנו ובני ישראל הולכים ביד רמה. אז אונקלוס מתרגם שמה בריש גלי. והרבי אומר שבריש זה ראשי תיבות של רמב"י, של אריזל, של הבעל שם טוב, וגם כן של חמיב, כבוד קדושת מאיר וחמי אדמו"ר, הרבי הריי"ן. וכמובן שביום שישי זה יהיה ט"ו בשבט. והרבי אומר לא להגיד ט"ו בשבט אלא 15 בשבט.
ונגמור את השבת המיוחדת הזאת. שזה יהיה לעילוי נשמת הרבנית טרנס הרבת רבי יוסף יצחק, שזה הבן של הסמח צדק, הרבי השלישי של חב"ד. בתקווה הגדולה שנזכה כולנו ביחד להתוועד עם הרבי ועם הרבי הקודם ועם הרבנית סטרן שרה בעיר הקודש ובהר הקודש ובבית המקדוש השלישי ותכף ומיד מאמין. לחיים, לחיים ולברוכה.